בואו נעשה זה פשוט, אפקט הצד השלישי, יודעים מה זה דפדפו, לא יודעים מה זה, זה הסרטון בשבילכם. כשאני שולח לכם הודעה ואומר לכם בואו תכנסו, פתחתי קבוצה חדשה, הרבה פחות בא לכם להצטרף מאשר אם חבר שלי ישלח לכם הודעה שכתוב בה, אברהם דוסטר פתח קבוצה חדשה, אני כבר הצטרפתי, רוצה גם? למה זה קורה? בגלל סיבה מאוד פשוטה, כשאתה מבקש מבן אדם לעשות מעשה, פעולה, לתת, התחושה שלו באותו רגע היא בדיוק כמו של בן אדם שביקשו ממנו תרומה. כשאני מבקש ממך להצטרף לקבוצה שלי, אני בעצם מבקש ממך לתרום חלק מהזמן שלך, ללחוץ על הכפתור, להיכנס. ומה רוב האנשים היו אומרים כשהייתי מבקש מהם תרומה? היו אומרים, תרמתי כבר. בדיוק מהסיבה הזאת, כשהצד השלישי אומר, אני נכנסתי לקבוצה, בוא תיכנס גם אתה, הוא בעצם אומר, אני תרמתי כבר, עכשיו תורך. ואם נשווה את זה לתרומה, זה בדיוק כמו להגיד שעכשיו לתרום לי נשמע הרבה יותר הגיוני. אגב, בדיוק ככה עובדות גם המסעדות שהסבתא מבשלת בהן. למה? בגלל שאם הסבתא הייתה פותחת מסעדה והייתה מבשלת, היו מגיעים לקוחות, אבל היו מגיעים הרבה פחות לקוחות, בפתיחה לפחות, מאשר במצב שבו הייתי אומר שאני פתחתי מסעדה חדשה וסבתא שלי מבשלת שם.